מצאתי שם לסדרה קוראים מעבר דירה. בואו נתחיל. טוב, בואו נשים את הבגדים שם. כן, כי יש לנו מגירות פנויות, או שבכלל נשים את זה שם, אבל איפה נשים את הבגדים? טוב, אין לי כוח, בואו נשים את זה שם. עוד מעט עובדים יקחו את הבגדים האלה, זה לא שלנו. כן, הנה בואו נשים את זה פה. צריך לשים פה, ועוד מעט נשים פה עוד דברים. כן, את זה בינתיים נשים פה, וזה בינתיים נשים פה. כן, בואו קצת ננוח, הרבה זמן לא נח. כן, אני אלך לשים פיג'מה. היום לא התקלחנו. אוי, אז התקלח קודם. אני ברור, אני רק אקח פיג'מה. היא התקלחה עם הבגדים כי פשוט לא יודעת מגבת. נשים מה? טוב, אני אשים את זה. שים את הבגד הזה פה. בסוף תורידי להתקלח. הוא התקלח. טוב, נשים את זה פה. כן, יאללה, בואו נלך לקחת את הילדה למרות שכבר שמנו פיג'מה. לא היינו צריכים לעשות את זה, כן. טוב, אני אשים את הבגד שלי. אולי אני אשים את הבגדים החדשים שלי, שילדה תתלהב. כן, גם אני אשים. לא הבאתי בגדים. נכון. אבל בא נביא לך. לא, פשוט יש לנו דברים יפים. נקנה לך מהדוח שלנו. טוב, כן, אני אשים את הבגדים הרגילים שלי. אני אקח את השייק שלי. בוא נשים את זה את הפלייסטיישן שם, ואני אקח את הטלפון שלי. את שלי אני לא אקח, אני אשאר פה. ואת השייק שלי. מה, למה את כאילו מתנהגת כאילו את במשרד שלך? וואי, כי התגעגעתי אליו ממש. איזה מעבר כיף, כן, ממש. טוב, בוא נלך. כן. והם עברו, ואז הם פשוט ראו משהו של הופעה, והם נכנסו. הם הגיעו למקום. היי, שלום. היי, אנחנו יכולים להיכנס. מגטסים? לא. אוקיי, תיכנסו, אנחנו רק נבדוק אתכם. בסדר. וגם אסור להכניס טלפון. סורי. גם שקים. גם שתייה, יש לכם שם בשביל. טוב. איזה אני צריך את זה? הנה, בדיוק עכשיו. אני אספק את זה אחרי המשחק הרגע מישהו נכנס, מסוים. מצוין. אם יש את הכרטיסים שלכם, זה כולל תינוק, לא? לא, זה לא כולל תינוק, לא צריך תינוק. אוקיי, לא. איזה בגדים מושלמים, איזה בגדים מושלמים יש לו? תראו איזה בגדים מושלמים, ממש מושלמים. אני יודעת את זה, כמו שזה לשירותים. נדיר עליי, לקחתי.
לפעול שני. כן, זה. סתם. מלא. גם. ניקח. נראה לי מה. אוקיי, טוב, למדתי. לא, לא יודע. זה דבר, בוא נראה. לא, זה יותר רע. אני נעשה את זה פשוט גם. זה פשוט לעשות הכל. מה לפעמים לקחתי? אבל אני אשים את זה. נו. תתעלמו מי שקרה רגע. אני אתן את זה. פשוט לא התפסי כי זה תחכמים. בואו, לקחתי את הבגדים שאני רוצה. באים. ממש יפה. אני רוצה מה לראות לשם. עוד משהו? לא תודה. אוקיי, אני לא עושה את זה בחיים, גם אנחנו לא. רוצים לעשות בזה. חרס, אבל גם בזה שאני מצלמת. ומצלמת. איזה מאמן. כן. אני חושבת ככה. כי הוא נורא זה כל כך טוב. נעשה לחץ. נעלה. תשתרי. נעשה ככה באריך. איפה היינו? לא יודעת. מה נעשה? לבדוק או היית שם. אוי, סופי מאמי. סופי. עם כל הכבוד. אני סליחה. שכחתי. טוב, אני סליחה. תלו אותם. הם הגיעו. טוב, אז רוצים חלק 3 לדעת מה קרה בהמשך. ומה יקרה? ביי!